לך הראש, יורה? כן, זה תאר אותי להחזיק את המקומו ולגעון. מה? אני לא לוקחת בכמעט, פעם אחרונה שלקחתי אקמול היה לפני שנים, אני לא לוקחת כדורים של נגד כאבים, ורגעון אני לוקחת פעם בכמה ימים, ואני לוקחת טיפות ואני גם לא לוקחת יותר מדי. אני בקושי לוקחת, יורה. פעם אני הייתי לוקחת כמעט כל יום, זה כבר מזמן לא, ככה כאילו. Yeah.